ברוכים הבאים, אני כל כך שמח שאתם כאן. כי זה כבר אומר שאתם רוצים שינוי, שאתם מחפשים דרך אחרת, דרך שתעבוד לכם באמת. אני יודע בדיוק איך זה מרגיש להיות במקום הזה, לנסות שוב ושוב דיאטות, להוריד כמה קילו ואז להחזיר אותם, להרגיש תקועים. אני רוצה להציג את עצמי, קוראים לי רובי, ובעבר שקלתי 107 קילו. לא רק שנאבקתי כל הזמן עם המשקל, אלא גם סבלתי מבעיות בריאותיות, כמו צרבות ונחירות, לחץ דם, והייתי מרגיש שהגוף שלי לא עובד כמו שצריך. במשך שנים ניסיתי דיאטות ושיטות שונות, עד שלפני 5 שנים עשיתי שינוי אמיתי. שינוי שהוביל אותי להוריד 30 קילו ולשמור על התוצאה הזו, בלי דיאטות קיצוניות ובלי להרגיש שאני נלחם עם עצמי כל הזמן. אבל יותר מזה, הדרך שעברתי גרמה לי להבין איך לאכול נכון ולחיות באיזון, בלי לוותר על האוכל שאני אוהב. עם הזמן, התחלתי ללוות אנשים, וכשגיליתי שאני מצליח לעזור להם להשיג את אותן תוצאות, הבנתי שאני חייב להפוך את זה לתוכנית שכל אחד יוכל ליישם ולהצליח איתה. ככה נולדה שינויים בהרגלי הצריכה. תוכנית שתעזור לכם להבין איך לאכול נכון, איך לשנות הרגלים בצורה פשוטה וברורה, ואיך סוף סוף לרדת במשקל בלי מלחמות ובלי דיאטות. אז איך זה בעצם עובד? כל יום תקבלו ממני סרטון הדרכה קצר, שייתן לכם כלי פרקטי ליישום מיידי, בלי הצפה של מידע ובלי בלגן. לכל סרטון תקבלו גם דף סיכום מסודר, שיעשה לכם סדר בדברים כדי שתדעו בדיוק איך ליישם את מה שלמדתם. מתכונים מצולמים ייחודיים, שיעזרו לכם לשלב אוכל טעים ובריא בלי להרגיש שאתם בדיאטה. ליווי צמוד ותמיכה לאורך כל הדרך כדי שתקבלו תשובות לכל שאלה ולא תישארו לבד. והחלק הכי טוב בעיניי בסיפור הזה, כל זה עולה לכם רק 99 ש"ח. זה מחיר ממש נמוך. והכוונה שלי היא לאפשר לכולם להצטרף ולתת לכם את הכלים לשינוי אמיתי. למה המחיר כל כך נמוך? כי אני מאמין במתן ערך אמיתי, אבל גם אני רוצה לראות שאתם מחויבים להצלחה שלכם. התוכנית לא נועדה להיות עוד משהו שתשאירו מאחור. זה הזמן להתחייב ולעשות שינוי אמיתי. אז אם אתם מוכנים להשקיע בעצמכם ולהתחיל לראות תוצאות, באמת, סך הכל 99 ש"ח. תראו, כל יום בדרך יהיה פשוט, נעים ומעורר מוטיבציה. כאן למטה, ממש מתחת לסרטון, יש לינק לקבוצת הוואטסאפ עם הסבר איך מצטרפים לתוכנית, מה עושים. אני מחכה לכם שמה, תצטרפו אליי, אתם תראו, לא תצטערו.